שלום וברכה. תודה. ברוכה הבאה למלון ענבל. אני אשמח להראות לך את מה שבעצם יחוו במהלך הימים הקרובים קבוצת ברסה. זו דוגמה לחדר סטנדרטי שאנחנו בעצם בהם השתכנו השחקנים. כמו שאתם יכולים לראות, החדרים סודרו לשתי מיטות עבור שני שחקנים. אין פה עוגות, יש פה פירות, מכונת אספרסו שהוספנו לחדרים. המטרה זה לפנה כמה שאפשר, אבל יחד עם זה לשמור על הבריאות. הדרישות שלהם היו 40 גרם אגוזים, שני בקבוקי מים, פירות. ממש ירדנו לרמה של כמה גרמים אגוזים, מאיזה סוג, מאיזה ייצור. זו דוגמה לאחת הסוויטות שאנחנו בעצם נעמיד לרשות המשלחת. הסוויטה הזאת כוללת סלון, חדר עבודה, חדר עם ז'קוזי, חדר שינה, וגולת הכותרת זו בעצם המרפסת שפונה לעיר העתיקה. אין להם יותר מדי שעות חופשיות, אבל בשעות שיהיו להם הם יוכלו לשבת פה בשמש או בערב וליהנות מהנוף הזה. חדר הכושר כמובן זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, ובהחלט יש מקום שאולי חלקם יצטרכו לעבור טיפולים מיוחדים, וזה יעמוד רשותם. התפריט הוא תפריט גורמה, בהתאם לדרישות קפדניות של השחקנים, אוכל טבעי, בריאותי, מדויק מיותר, פסטה קונצ'יקו, אנטי פסטרי, שרוב בגריל, שאי פעם יצא לך להכיל את מסי? עבר לך מראש כזה דבר? לא עבר לי הראש, אבל הכבוד הוא שלי, והוא ייהנה מכל רגע. יהיו כאלה שינסו להסתנן, אבל אנחנו בעצם כבר מתוכננים ביחד עם המשטרה, ביחד עם שירותי הביטחון, כדי למנוע את הדברים האלה. אנשים רוצים לבוא ולעבוד בסוף השבוע בהתנדבות, רק כדי להיות באזור. מבחינתנו זה כבוד. כל הנהלת המלון תעמוד מוכנה בשביל להריח אותם.